היום אנחנו הולכים להכין מתכונים סופר טרנדים צבעוניים, חלק כלילים, חלק קצת יותר מסובכים, אבל ממש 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 יפים. המתכונים מתאימים לימי הולדת, למסיבות, לאירוח, חלק מהם אפשר גם להכין עם הילדים, וזה סופר כיף. באופן כללי, מי שעוקב אחריי יודע שתמיד המתכונים שלי כזה עם טוויסט, אין, הם לא יכולים להיות פשוטים ורגילים, הם חייבים להיות כזה עם קטע. אז עכשיו אנחנו הולכים להכין ארטיק מסטיק נוסטלגי, אבל עם קטע. לא צריך שום תבנית מיוחדת, וגם אתם יכולים להכין בבית. אנחנו מתחילים מהגלידת מסטיק. אני משתמשת במסטיקים, חופן מסטיקים לתוך קערה, ושלוש כפות שמנת מתוקה. מה שקורה בעצם, אנחנו ממיסים את המסטיקים יחד עם השמנת במיקרו, המסטיק מוציא את כל הטעמים שלו, ואז יהיה לנו גלידת מסטיק אמיתית, כמו של פעם. בינתיים אני מכינה את הקרם, 750 מיל שמנת מתוקה לתוך המיקסר. יש לי פה קערה גדולה במיוחד. אנחנו מוסיפים פודינג וניל לייצב את הקרם. ויש לו טעם ונילי עשיר, הוא מעולה למלא קינוחים, למלא סוגים של קינוחים. אני מוסיפה אותו לתוך קערת המיקסר. ואנחנו מוסיפים חצי פחית של חלב מרוכז. ומקציפים עד לתערובת יציבה, אבל לא מאוד. זה המרקם של הגלידה שלי. יציב, אבל לא יציב מאוד. הוא די נוזל, אבל מוקצף טוב. המסטיק נמס, אני מוציאה את כל השאריות של המסטיק. אני בעצם רוצה רק את הטעם שלו, אז את המסטיק אני מוציאה החוצה, וקיבלתי סוג של נוזל מסטיק. מעבירים מחצית מהקרם, מקרם הגלידה שלנו, לקערה חדשה. את זה אנחנו משאירים בטעם וניל, ולתערובת הזאת אנחנו מוסיפים את המסטיק, וכדי להמחיש את הטעם של המסטיק, אנחנו נשתמש בצבע מאכל, בצבע ורול, צבע מאכל טבעוני ללא גלוטן, עם גוון חזק, מאוד פיגמנטי, שמים טיפה אחת בתערובת, וזה צובע לנו אותה לוורוד מהמם. ונעביר את שתי התערובות לשקיות זילוף. אני משתמשת בנייר אפייה לאינגליש קייק, מה שיעזור לי אחר כך לשלוף בקלות את הגלידה החוצה. ועכשיו אנחנו מזלפים את הגלידה, חור קטן בשקיות, ואנחנו עושים שכבה דקה מגלידת המסטיק, מעל המסטיק שכבה של גלידת וניל, שוב שכבה של מסטיק, ולסיום סיומת, גלידת וניל. ניקח כפית וניישר את התערובת. ובשלב הזה אנחנו נועצים מיני מקלות ארטיק, שתיים בכל שורה. תקשיבו, זה מתכון מושלם להכין עם הילדים. הילדים עפים על זה. אנחנו נכסה את התבנית עם ניילון למניעת ריחות רעים, שהגלידה שלנו לא תספוג טעם של מקפיא, ונעביר למקפיא לפחות לשש שעות עד להקפאה מלאה. נמיס שוקולד כדי לטבול את הארטיקים בשוקולד. הגלידה שלנו קפה, ועכשיו אפשר לחתוך למיני ארטיקים קטנטנים. טובלים סכין במים רותחים, זה יעזור לנו לחיתוך מדויק, ופשוט חותכים לקוביות. תראו איזה מושלם. אני לוקחת סוכריות, נעביר לקערה. יש לנו כאן גם את השוקולד המומס, ואנחנו טובלים
קודם בשוקולד. ומפזרים מעל מהסוכריות. טדאם! וואו! אם גם לכם יש רעיון למתכון חגיגי, תשלחו אותו אלינו ואולי תזכו בפרס מתנת. סנו סושי זקיות זיפר עם סליידר. לסגירה ולפתיחה חוזרת, נוחה וקלה במיוחד. פודינג וניל מיימונס, הפודינג הכי טעים. על פי סקר טעימה עיוורת. מיימונס, עולם שלם של אפייה. אנחנו הולכים להכין מתכון של בריאוש ספירלה. כן, כמו שזה נשמע, חיתוך, ואז בתוך הבריאוש יש ספירלה יפה כזאת, הפתעה מתוקה, זה נראה כמו לחם תמים, אבל מבפנים הוא וואו אחד גדול. זה אמנם ייראה מתוק, כי יש לנו בצק קקאו ובצק לבן, אבל הוא בכלל לא מתוק, ואפשר להשתמש בו גם לממרחים מלוכים, לארוחות בוקר, והוא סופר מושלם ומרשים. אז יאללה, אנחנו מתחילים בבצק. אני משתמשת בקמח לבן מנופה, למאפה אוורירי, לתוך קערת המיקסר. שמרים יבשים, סוכר. יש לי כאן קערה ענקית שמכילה עד 3 קילו בצק, אפשר אפילו להכפיל מתכון, מהירות נמוכה, ומתחילים בלישה. מלח, ביצה, חלב, וחמאה רכה. אנחנו לשים את הבצק 12 עד 15 דקות, עד שיש לנו בצק נוח וחלק. אז הרבלנו את הבצק 12 דקות, והבצק שלנו מוכן. מה שאני עושה עכשיו, אני מעבירה מחצית מהבצק לקערה. זה הולך להדפחה, ולקערת המיקסר עם יתרת הבצק, אני מוסיפה קף של קקאו למיקסר, וממשיכה בלישה עוד 2 דקות עד שהבצק אחיד. מכסים ומעבירים את הבצק להדפחה 45 דקות עד להכפלת הנפח, ואותו דבר אנחנו נעשה גם עם בצק הקקאו. הבצקים תפחו, עכשיו אנחנו נרדד כל בצק בנפרד, קודם את הלבן ואחרי זה את החום. השיטה שלי לרדד מלבן מדויק, אנחנו מרדדים לשמאל למעלה, ימין למטה. ימין למעלה, ואז לשמאל למטה. וממשיכים ככה, ואז בעצם מתקבל לנו בצק מלבני ואחיד, בלי לחתוך אותו, בלי להסתרבל יותר מדי. וגם בבצק החום, שמאל למעלה, ימין למטה, ימין למעלה, שמאל למטה. מניחים את הבצק הלבן מעל הבצק החום בצורה כזו, מרדדים עוד טיפה שהם יתפסו אחד לשני וניישר. מיישרים שוליים לדיוק. תראו איזה יופי. ותראו כמה פשוט ליצור את הצורה המהממת הזאת. אנחנו פשוט מגלגלים פנימה את הבצק בצורה כזו, ופשוט יוצרים רולדה לגמרי רגילה. ואני אראה לכם איך זה נראה, כי אני לא יכולה להתאפק שזה יסיים את האפייה. תראו איזה יופי של ספירלה. וואו, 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 תדם מה שנקרא. הדם. אני משתמשת בנייר אפייה לאינגליש קייק, שמתלבש לי מושלם בתבנית,
מה שיאפשר לי גם שליפה מאוד נוחה של הבריאו שלי לאחר האפייה. בשלב הזה אנחנו נניח את הבצק בתבנית ונניח להתפחה של לפחות 45 דקות עד הכפלת הנפח. אחר כך אנחנו נמרח ביצה, תוספות שאוהבים, אפשר סום סום, אפשר אגוזים, מה שבא לכם, ונכניס לאפייה. הבצק תפח, מכניסים לתנור 170 מעלות 30 דקות, תנור אובן עם פיזור חום אחיד שמתחמם במהירות. הבריאו שלנו מוכן. אני בחרתי לפזר מעל אגוזים, אבל אפשר מה שאוהבים, נוציא בצורה כזו. ואתם מוכנים לזה? רגע, האמת הגיע. ו... טדאם! לא, תגידו, יש יופי כזה? זה הכי... תדם שיש בעולם. וואו, וואו, וואו. עם זה להגיש ארוחת בוקר ואתם מסודרים. אנחנו הולכים להכין מתכון ששבר את הרשת. קונוס טורטיה פיצה. הכי פשוט בעולם, 5 דקות עבודה ויש לכם נשנוש מושלם לאירוח. אז בואו נתחיל. אז הטריק שלי, כדי שהקונוסים יעמדו ויעפו כמו שצריך, אנחנו משתמשים ברדיד אלומיניום חזק במיוחד. מצפים את התבנית בשתי שכבות, כדי שזה יחזיק את הטורטיות. ואנחנו יוצרים חורים. בצורה כזו. נעבור להכנת הטורטיות. ניקח טורטיה, נחתוך אותה לחצי. בצורה כזו. רוטב עגבניות שרי לפיצה, עשיר בטעמים וממש משדרג. נשים כפית מהרוטב. מריחה. ואנחנו מפזרים מוצרלה מגורדת, בנדיבות מה שנקרא. ונגלגל לקונוס בצורה כזו. תראו כמה פשוט ואיזה משדרג. טדאם! קונוס טורטיה, הכי פינגר פוד לנשנש. והשיטה שלי המגניבה, להכניס בתוך החור בצורה כזו. תראו איזה מושלם. עכשיו אנחנו נקשט בזיתים, אפשר לשים כל תוספת שאוהבים. נפזר מלמעלה. ולסיום סיומת, קצת מוצרלה גם מלמעלה בטופ. אפשר איזה תוספות שאתם אוהבים, אפשר פטריות, תירס, מה שבא לכם. נכניס לתנור 180 מעלות רבע שעה עד שהטורטיות שחומות. אני מכניסה לתנור אובן שיש לו פיזור חום אחיד, ככה שכל הטורטיות ייצאו באותו גוון בדיוק. נשארו 30 שניות, אבל אני לא יכולה כבר להתאפק, חבר'ה, אתם לא מבינים איזה ריח מטורף מה שקורה פה. אימאלה, מקשט קצת בתלוליות מהרוטב. טדאם! חבר'ה, זאת מנה מנצחת. אז אם אתם מכינים, אל תשכחו לתייג אותי ואת ערוץ האוכל ולספר לנו איך יצא, כן?